אבל כלי שנקבע על ידי כמעט כל המדינות הערביות, שהוא בעצם תומך טרור, ואנחנו יודעים את זה בוודאות, אז אנחנו הולכים לקבוע כמה צעדים. What he is saying that Israel now takes its cue from Arab dictators. That's the one and only democracy in the Middle East. גרם לנו לאבידות.